בסרטון זה נדגים את הפעולות הנדרשות לביצוע תשלום לספקים באמצעות מסב, מרכז סליקה בנקאי. לפני ביצוע התשלום, יש לבצע מספר פעולות מקדימות. ראשית, נגדיר את מספר הספק שלנו במסב. במסך חשבונות בנק, נעבור לשורת החשבון ממנו אנו משלמים במסב, ומשם ניכנס למסך הבן פרטים נוספים. בעמודה מספר במסב לתשלומים, נרשום את מספר הספק של החברה שלנו במסב. לרישום התשלומים, ניכנס לתפריט העברות בנקאיות, ונכין העברות בנקאיות. הסבר מפורט על הכנת העברות בנקאיות ניתן בסרטון המתאים. במסך תשלום בהעברות בנקאיות, נוודא שהעמודה להעביר למסב מסומנת. היא מסומנת אוטומטית בזמן רישום התשלומים, אך ניתן להסיר את הסימון. נעבור להכנת תשלום במסב. ניכנס למסך סימון העברות בנקאיות למסב ונשלוף את כל העברות הבנקאיות הסופיות שסומנו להעברה למסב בעזרת העמודה לפרוק למסב. ניתן להוריד את הסימון כדי לקבוע שהעברה לא תישלח למסב. אפשר גם להשתמש במסך כדי לשלוף לפי קריטריון אחר כלשהו, כמו חשבון הספק או התאריך, ואז לסמן בעמודה לפרוק למסב את העברות אותן רוצים לשלם. נפיק את הדוח העברות בנקאיות המיועדות לפריקה. בדוח זה נוכל לעיין בכל העברות שסומנו לשידור במסב, לפי טווח תאריכים בהם רשמו את העברה, או בהם העברה מיועדת לתשלום. נוכל גם להגביל את הדוח לקודי תזרים, כלומר לקטגוריות בהם אנו משתמשים לניהול תזרים המזומנים. הדפסת הדוח תשמש גם לחתימה של מורשי החתימה. הדוח מציג את הסכום לתשלום, והנטו לאחר ניקוי במקור של הספק, את פרטי חשבון הבנק של הספקים, ומספר החברה שלהם. נריץ את התוכנית ממשק העברות בנקאיות למסב. תוכנית זו תיצור קובץ שלאחר מכן ישודר למסב, וכן דוח העברות בנקאיות שנפרקו. בזמן הרצת התוכנית, נגדיר את טווח תאריכי העברות אותם אנו רוצים לשלם. גם כאן אפשר לקבוע טווח לפי תאריך התשלום של העברה, ולציין קוד תזרים. בעמודה לטיפול אפשר להגביל את התוכנית לפי שם המשתמש שהוקצה לטיפול בהעברות. בעמודה ליצור קובץ חדש נקבע האם ליצור קובץ חדש או להוסיף את הרשומות לקובץ קיים שטרם שודר. לאחר אישור ייפתח חלון ניווט לשמירת הקובץ שהתוכנית תיצור. נבחר בתיקייה ממנה נשדר למסב. ניתן שם לקובץ MSV עם סיומת 001 ונאשר. אם מתקבלת הודעה ממשק למסב דוח שגיאות, נפיק דוח זה, אפשר ישירות מתוך ההודעה, ונבצע תיקונים בהתאם. עבור העברה אחת, פרטי חשבון בנק לספק לא תקינים, ועבור העברה אחרת, חסר מספר חברה. את הנתונים החסרים נעדכן במסך הגדרות כספים לספקים. את מספר החברה החסר נעדכן בעמודה מספר זהות, תיק מס הכנסה. את פרטי חשבון הבנק נשלים במסך הבן פרטי חשבון בנק. כך נמנע גם שגיאות בהעברות בנקאיות עתידיות לאותם ספקים. במקרה הנוכחי, מכיוון שההעברות כבר סגורות, לא נוכל לתקן אותן על ידי טיפול בהגדרות התשתיתיות במסך הגדרות כספים לספקים, אז נשלים את הנתונים החסרים או הלא תקינים במסך סימון העברות בנקאיות למסב. חשוב לזכור גם לתקן את הגדרות הכספים של הספק. לאחר התיקונים הדרושים, נריץ שוב את ממשק העברות בנקאיות למסב. אם מסיבה כלשהי צריך ליצור קובץ חדש לתשלומים שכבר נרשמו לקובץ, למשל כי הקובץ לא תקין, נמחק וכדומה, ניכנס למסך סימון העברות בנקאיות למסב, נשלוף שוב את התשלומים אותם אנו רוצים לשדר, ונמחק את הרישום בעמודה תאריך רישום קובץ למסב.
לאחר מחיקת נתון זה, ניתן יהיה לשדר שוב את התשלומים. נסכם מה ראינו בסרטון זה. הגדרות לצורך תשלום במסב. רישום תשלום בהעברה בנקאית. סימון העברות בנקאיות למסב. הפקת דוח העברות בנקאיות המיועדות לפריקה. הרצת ממשק העברות בנקאיות למסב. טיפול בשגיאות בממשק. ושידור חוזר של תשלומים. לפרטים נוספים ניתן להיעזר באשף תשלומים לספק בהעברה בנקאית בחלק של להכין העברות בנקאיות בקבוצה. כאן מסתיימת ההדגמה של תשלום במסב בפריוריטי.